בואו תראו איך זה להיות ליאן. זוכרים את הפיצה שעשו לי? אני הולך להחזיר עליה. מיכאל מאוד אוהב קינמון בקפה. מיכאל, כפרה עליך, בא לך להכין לנו קפה? אני רוצה בלי קינמון. מיכאל, לך את הסטודיו. שכחתי את המוניטור מדבקים. כבול? מה קרה? מה קרה, מיכאל? מה זה? מה קרה, מיכאל? מה קרה, בויה? היי, אל תמות!